אנחנו נכנסים כאן עכשיו לחדר לימוד לזכרו של שמואל אורלן, השם ייקום דמו, שממוקם בבית כנסת של ישיבות ההסדר בבני ברק. אוקיי, קדימה תתחיל. אני חיים אורלן, אחיו הצעיר של הרב שמואל אורלן, שלחם במלחמת יום כיפור בחטיבה 679, ונפל בקרב בנפח ביום ראשון למחרת יום כיפור. שמואל נולד בקדימה, במושבה, לזוג הורים שעלו מרוסיה ומפולניה בתור אידיאל להיות... להיות חלוצים דתיים, ועבדו והקימו את ביתם בקדימה. כשהיינו בקדימה לא היה בית ספר דתי, היה רק בית ספר חילוני, ושם למדו שלושת האחיות שלי. כששמואל הגיע לגיל 5-6, פתחו בית ספר, הרב צוקרמן זכרונו לברכה פתח בית ספר דתי לילדים. כיוון שהיה מעט ילדים, אז היו כיתות עם כיתות כפולות, כיתה א', ב', ג', ד' ביחד. בעקבות הסידור הזה, אז אני, שאני יותר צעיר משמואל בשנה ורבע, למדתי יחד עם שמואל באותה כיתה. בעקבות זה, במשך כל השנים למדנו באותה כיתה, והיינו יותר מאחים, היינו גם חברים. כשגמרנו את הלימודים, בשלב מסוים עברנו ללמוד בנתניה, גמרנו בית ספר יבנה בנתניה, ומשם המשכנו ללמוד בבית ספר בישיבת בני עקיבא בנתניה. בישיבה הזאת שמואל הצטיין בלימודים, ובגמר הלימודים נפרדו דרכנו. הוא הלך לישיבת חברון בירושלים, ואני הלכתי ללמוד בישיבת מרכז הרב. ישיבת מרכז הרב היא ישיבה ציונית. ישיבת חברון היא ישיבה חרדית ולא מוגדרת כישיבה ציונית. אף על פי כן שמואל לא שכח מאיפה הוא בא, וכל שנה בליל יום עצמאות הוא תמיד התייצב קבוע בישיבת מרכז הרב על החגיגה שנעשתה שם לכבוד יום עצמאות. במלחמת ששת הימים הוא היה עדיין למד בישיבת חברון. בישיבת חברון הוא הכיר חבר אחד שהיה לו חברותה שלו בישיבה, זה יצחק הלוי, לימים זה הרב יצחק הלוי, שהוא היום הוא הרב של קרני שומרון. הם... לא. לאחר המלחמה הוא הלך חיפש בהר הזיתים, יחד עם יצחק הלוי, את הקבר של סבא שמואל, שהוא קרוי על שמו, שהוא היה קבור בהר הזיתים, והוא מצא את הקבר, את המצבה השבורה על המקום של המצבה של שמואל, של הסבא, ויש תמונה שהוא הצטלם על יד על יד המצבה של סבא. במקום שהוא ישב והצטלם, שם אחר נפילתו, העברנו אותו לשם לקבורה בהר הזיתים. אתה בעצם אומר שהיום שמואל קבור בהר הזיתים ליד המצבה, ליד הקבר של הסבא? שמואל קבור על יד הסבא. כשסבא נפטר לפני מלחמת השחרור, הוא נקבר בהר הזיתים. סבתא, זיכרונה לברכה, האריכה ימים עוד שנתיים אחרי המלחמה ונקברה בקדימה. אבל אבא שלי, זיכרונו לברכה, כשסבתא נפטרה, הוא קבר אותה בתנאי שאם יוכלו
לקבור, יהיה מקום להעביר אותה, אפשר להעביר להר הזיתים, אז הוא יעביר אותה להר הזיתים. ואחרי מלחמת ששת הימים, העבירו אותה, את סבתא להר הזיתים. ושמואל מצא את הקבר של, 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 של סבא, ולאחר מכן, לאחר שמצאו אותו, בתחילה נקבר בקבורה ארעית. היה קבורה ארעית בנהריה. במשך כשנה הוא היה בנהריה, ובסביבות חודש אלול של, של אותה שנה, אז עשו העברות של כל הנופלים למקומה, למקום קבוע. התלבטנו האם לקבור, האם הייתה אפשרות אחת לקבור אותו בחלקה צבאית. חשבנו על אפשרות לקבור אותו בחלקה צבאית בהר הזיתים, יחד, על יד ישעיהו הולץ, שהיה איתו ביחד באותו טנק ונפלו ביחד. אבל בסופו של דבר, אבא שלי החליט שהוא רוצה שהוא יהיה על יד סבא. ושם הוא קבור עד היום על יד סבא וסבתא, ועכשיו גם סבא ואבא שלי ואמא שלי, אחרי שנפטרו, הם עוד קנו לעצמם מקום בחיים, ונמצאים שם, קבורים בהר הזיתים, אז יש לי שם קברי משפחה, סבא וסבתא, שמואל, ואבא ואמא נמצאים אחד באותה שורה, אחד על יד השני. שמואל, כפי שאמרתי, למד בישיבת חברון, ישיבה חרדית, אבל משם אחר כך, אחרי מלחמת יום כיפור, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא עבר לישיבת כרם ביבנה, כדי, הוא רצה, החליט בכל אופן שהוא רוצה לשלב ספרא וסייפא, ללימוד תורה עם שירות משמעותי בצבא. אבל אפשר בכל אופן להגיד משהו מיוחד, שהוא למד, כן, שהוא למד ונשאר לו מהישיבה הזאת של ישיבת חברון. נשאר לו, למד על העקרונות שלו. ידע, אני לא לפחד מאף אחד. מה שאתה חושב, מה שאתה מאמין, תעשה את זה. אני חושב שאת הנקודה הזאת הוא קיבל בישיבת חברון. וסיפור קטן שמאפיין את הדבר הזה. כשהוא היה בצמ"פ, והם היו במחנה נתן, אז הם היו שם במסגרת הסבל השריון, אז היה יום אחד תורה מטבח, עם עוד כמה חיילים, עוד כמה חיילים היה תורה מטבח. בסוף היום אמר השר המטבח, שלושה חיילים נשארים פה, כולם משוחררים, כל האחרים, שלושה נשארים פה בשביל, למה? כי אנחנו, יש פה עוד, בערב יש מסיבה של הקצינים, ואני צריכים שלושה חיילים להישאר פה, לשטוף את הכלים אחרי המסיבה של, של הקצינים. לא היה ברור מי צריך להישאר מי לא, אבל שמואל ניגש לרס"ר, ואומר לו, תשמע, זה לא פייר, אנחנו כל היום היינו במטבח, הקצינים רוצים לעשות חגיגה, שעשו חגיגה, אבל ש... ישיר, ישטפו לבד את הכלים שלהם, מה פתאום שאנחנו שעבדנו כל היום כאן? אמר לו, אופי, אין מה לדבר, זה ההנחיה, כך עובדים ב... זה. טוב, שמואל שמע את התשובה הזאת, חיכה בפתח, אחרון תמיד מגיע לזה, מגיע המפקד. נכנס המפקד, שמואל ניגש אליו, מצדיע לו, ואומר לו, המפקד, אני חושב שזה לא חינוכי שמשאירים פה שלושה חיילים לשטוף את הכלים אחרי המסיבה של הקצינים. אני חושב שהקצינים נהנים, יתכבדו וישטוף את הכלים אחר כך. למה להשאיר פה חיילים שעבדו כל היום, להשאיר אותם עוד עד אמצע הלילה? התשובה של המפקד הייתה, הצבת לי פה מערב, והמשיך בדרך מתנשאת להמשיך הלאה ללכת. חמש דקות אחר כך מגיע רס"ר המטבח ואומר לשמואל, אתם משוחררים. אבל תדע לך שדבר כזה, אני כבר 30 שנה פה, אף פעם לא היה דבר כזה, שחיילים לא נשארו לשטוף אחרי המסיבה של הקצינים. אני חושב שאת הנקודה הזאת של לדעת, להכיר ערך עצמו ולדעת לא לוותר, על זה אני חושב שהוא למד בישיבת חברון. אוקיי, אז בעצם אני מבין שהוא פעל בניגוד למה שהיה מקובל בישיבה. הוא בפירוש הלך בניגוד למוסכמות בישיבה, בישיבה היה מקובל שבחור יושב ולומד ולא הולך לצבא. אבל הוא ראה
את עצמו כמישהו שחייב להיות גם, גם ללמוד תורה, ראה מחויבות ללמוד תורה, אבל ראה מחויבות גדולה גם כן לשרת בצבא ולשרת בצורה משמעותית, ולכן הוא עבר לישיבת קרם ביבנה, ושם הוא התחיל את ההסדר בישיבה. התחיל בהסדר, הוא עשה בתחילה, הוא עשה טירונות, אז ההסדר היה בזמנו היה טירונות וגדוד 50, ולאחר מכן היה עוד פעילות מבצעית. כשהוא היה בגדוד 50 הוא היה חייל טוב, אבל אחד הדברים שאפיינו אותו, שהוא לא היה נשבר, והיה לו מצב רוח טוב, תמיד היה, בא לך חברים שמספרים שהייתו בגדוד, מספרים תמיד היה, אפשר להחליף אותך מתחת לאלונקה, אין בעיה, והיה תמיד יודע להתחיל לשיר וזה, כדי להרים את המורל של החבר'ה. כשהוא גמר, אחרי שהוא היה בישיבה, הוא התחיל ללמוד רבנות, לרבנות במסגרת הישיבה, והוא היה צריך אחר כך לצאת לפעילות המבצעית, לחלק השלישי של ההסדר. הוא ביקש דחייה לצאת מחזור אחד יותר מאוחר, כי כשהוא היה באמצע לימודים ובחינות, הוא ביקש לצאת, אז הוא דחו את הגיוס שלו, והוא יצא למחזור אחד אחרי זה. כשיצא למחזור אחרי זה, החליטו שכל ההסדרניקים עוברים הסבה לשריון במקום פעילות מבצעית, ואז הוא יפסיק להיות צנחן, הוא יהיה שריוני. זה לא מצא חן בעיניו. הוא מאוד, מאוד התנגד לנושא הזה. הוא ראה, בכל אופן, ראה עניין גדול בנושא של גם כבוד, הוא ראה את עצמו כלוחם, וצנחנים הוא חשב שזה דבר חשוב לעם ישראל. הוא התנגד לזה, והיה אחר כך עוד קבוצה של חברים, הוא התנגד לזה גם במהלך הקורס של הסבא. אבל לפני כן, עוד לפני כן, אני סיימתי את ההתחייבות שלי, אני למדתי, הייתי בהסדר שנה, כמה מחזור לפניו, ואני גמרתי את ההתחייבויות שלי כלפי הצבא. וכיוון שראיתי שהוא מאוד מאוד מתנגד לנושא הזה, לעבור מהצנחנים לשריון, הצעתי לו, אמרתי לו, נבקש שאני אתנדב, אני אעשה את בשריון, אלך לשריון. יש להם איש, צריכים כמות של אנשים, ואתה תישאר בצנחנים. הדבר בשלב ראשון קסם לו ומצא חן בעיניו, אבל אחרי מחשבה שנייה הוא אומר לי, לא, אני חד משמעית מתנגד. למה? הוא אומר לי, תראה, גם צנחנים וגם שריון זה לא משחק ילדים, אם יש מלחמה או משהו כזה, אי אפשר לדעת. אם יקרה לאחד מאיתנו משהו, השני כל החיים שלו לא יוכל לשאת את הנושא הזה שהוא שלח אותו לצד לשם. לכן בשום אופן הוא לא רוצה להיות בצנחנים, הוא רוצה להישאר בצנחנים. אבל הוא לא מוכן להישאר בצנחנים, שתמורת זה אני אלך לשריון והוא ילך להחליף אותו. גם אחרי שהם התחילו את הקורס להסבה, אז הוא עדיין התנגד, והיה עם עוד שלושה, הם היו ארבעה צנחנים שהתנגדו לנושא הזה של ההסבה לשריון. אחד מהם זה היה הרב יצחק הלוי, שהוא גם כן, הוא למד איתו בישיבת חברון, גם הוא עזב את ישיבת חברון והלך לעשות הסדר, כמובן גם כן מאותם מניעים ציוניים, אבל הוא לא הלך לישיבת קרם ביאן, הוא הלך לישיבת הכותל, וגם הוא עבר אותה סדרה של טירונות וגדוד 50 מהצנחן, ואחר כך היה צריך, העבירו אותו לסבא לשריון. שם נפגשו עוד פעם, כשהם הגיעו הסבא לשריון, הם נפגשו עוד פעם אחרי שהם היו חברות השנה בחשבת חברון, הם חזרו בעוד פעם, הדרכים שלהם הצטלבו. הם ניסו לבטל את רוע הגזרה, והגיעו עד ראש אקה, אז היה אלוף שלמה להט, צ'יץ', אבל לרוע המזל הוא היה שריונאי בעבר שלו, ולכן הוא לא הסכים בשום אופן, הוא דחה אותם והוא לא הסכים לא הסכים לוותר להם שהם הלכו להעביר אותם, והחליט שהם יישארו בשריון,
נשאר בשריון. בשלב מסוים, אחרי שכבר התחיל כבר קצת להכיר את השריון, אז בשלב מסוים הוא אמר לאחותי המלכה הגדולה, אמר לה, את יודעת מה, אני בכל אופן רואה שהשריון גם כן משהו חשוב. גם כן מה? גם חיל חשוב, זה בסדר. זה גם כן עושה, השריון גם עושה משהו במדינת ישראל. עכשיו, כשהסתיים הסבה לשריון, הוא חזר בחזרה לישיבה. ואז הוא חזר לקרם ביבנה, אבל אז הוא חזר, הלך לראש הישיבה, והוא סיכם עם יצחק הלוי, שהם היו חברותה לפני כן בישיבת חברון, שהם ימשיכו ללמוד הלאה ביחד בישיבת הכותל. ואז שמואל ניגש לראש הישיבה הרב גולדוויכט, ואמר לו שהוא רוצה לעבור להמשיך ללמוד בישיבת הכותל. הרב גולדוויכט אמר לו, נתן לו את ברכת הדרך, ובנוסף לכל זה הוא גם נתן לו תעודת סמיכה. נתן סמיכה לרבנות, ונתן לו את ברכת הדרך להמשיך ללמוד בישיבת הכותל. שמואל למד בישיבת הכותל, שם יצא לו שם של תלמיד חכם, מתמיד גדול, ובעל זיכרון נפלא, שהוא זוכר את הכל, יודע, זוכר את כל מה שהוא לומד, הוא זוכר. יצא לו שם, ידעו גם, כל מי שלמד איתו ידע. יש דבר כזה, פתגם שאומר, מתמיד, זה לא מי שלומד 24 שעות ביממה. מתמיד, זה מי שלומד 60 דקות בשעה. זה מתמיד. כל מי שלמד, היה חברותא שלו, מספר את זה גם לאחר מכן, אחר מאותו סיפור, מי שלמד איתו ידע, מדברים, משחקים, צוחקים, הכל לפני שמתחילים את הלימודים. ברגע שמתחילים לימודים, הלימוד הוא נטו, אין דיבורים, רק לומדים. יצא לו שם של ידען וזוכר כל דבר, כל סעיף בשולחן ערוך עם נושא הכלים, עם התת סעיף, עם איזה סעיף זה, כולם ידעו שהוא מכיר ויודעים את זה. לאחר שהוא נפטר, ספד לו הרב יצחק הלוי, שהחברותא שלו, הוא אומר ככה. סיפור קטן, כשהגרה, היה ידוע, הגרה זה הגרון מבילנה, שידע את כל, ידע הכל. בא אליו איזשהו יהודי שהיה איתו ילד, היה חבר שלו בחדר. ואמר לו, תראה, איך זה יכול להיות? שנינו למדו ביחד, אותו מלמד. איך זה יצא שאתה יצאת הגרא, שכולם יודעים, יצא שמעו בכל הארץ, ואני עוד יהודי אחד. אמר לו, תשמע, יש גמרא שהגמרא אומרת, שאינו דומה מי ששונה פרקו 100 פעמים, למי ששונה 101 פעמים. שואל אותו את הגרא, את החבר שלו, אתה מאמין במה שחזל אומרים? אמר לו, בוודאי שאני מאמין, חזל לא אומרים, אני מאמין. אומר לו, אני לא האמנתי, אני בדקתי את זה. אומר, יצחק הלוי, אני אומר את זה לשמואל, הוא בדק את זה. זאת אומרת, זה, גם היה לו זיכרון טוב, אבל הוא למד את זה. הרב הדרי, הקפיד הרבה פעמים סיפר, שביום כיפורים האחרון, שהוא יצא למלחמה מהישיבה, הוא קם בבוקר הרבה לפני התפילה, אז הוא בא לבית, הרב הדרי, בא לאולם הבית המדרש, והוא ראה את שמואל יושב ולומד, ביום כיפור בבוקר, לפני שתפילת שחרית, יושב ולומד. הוא ניגש, אז הוא אומר, מאוד עניין אותי לדעת מה יושב ולומד בחור ביום כיפור לפני תפילת שחרית. אז ניגשתי מאחוריו לראות מה הוא לומד. אז הוא אומר, אני ראיתי שהוא לומד הלכות בשר וחלב. זאת אומרת, הוא כל הזמן היה שקוע בלימוד. מצד שני, הוא היה שקוע גם בהוויות העולם. ביום כיפור, כשהייתה פרצה המלחמה, אז הוא היה... איפה תפסה אותכם המלחמה? הוא היה בישיבה. שמואל היה בישיבה, אני הייתי בבית, שמואל היה בישיבה. היה בישיבה והתגייס במוצאי שבת, הם כבר ידעו שמחכה להם צו, והיה שם הרבה בחורים מהישיבה, בישיבת הכותל, היו הרבה בחורים שהיו אמורים להגיע, שכבר היו צריכים ללכת לאוטובוס. אז היה להם סעודה שאחר הצום, אז אחרי שגמרו את הסעודה, שמואל דפק על השולחן, והקריא לכולם את ההלכה, את מה שכותב הרמב״ם, איך אדם צריך להתנהג כאשר הוא יוצא למלחמה. לדעת שהוא הולך להילחם על שמו של הקדוש ברוך הוא, לדעת שהוא עושה מלחמה לשם השם.
כל ה... זה הוא ניסה, עם זה הוא דבר, עם זה הוא עזב את הישיבה. ו... יש עדות של שגר, הרב שגר, הם היו שלושה אנשי צוות, גם בצמא וגם במלחמה. זה היה שמואל, שי הולץ, שהם היו טנק השאר, שמואל היה טנק השאר, שי הולץ היה תותחן, והנהג היה שגר. אז שמואל ושי הגיעו ביחד מהישיבה, ושגר לא היה בשבת בישיבה, אז הוא הגיע יותר, קצת מאוחר אחריהם לנפח, ליפתח. הם כבר התחילו להכין את עצמם, קיבלו טנק והתחילו להזדבד, וברגע ששגר הגיע, הם ציוותו אותו, הם ציוותו אותו גם כן לאותו צוות. מי היה מפקד הטנק? מפקד הטנק היה מישהו שהם לא מכירים אותו, לא הכירו אותו. עכשיו, הוא לא הכיר אותם גם. עכשיו, שגר מספר שכשהם נסעו, עלו בגשר בנות יעקב. אחרי ש... עוד לפני כן הם פגשו, היו הם עברו שם את הקיבוצים. והקיבוצניקים נתנו להם תפוחי עץ. אז היה להם דיון הלכתי, האם יכול... לקחת את התפוחים או לא לקחת. זה היה מוצאי שביתה. מוצאי שמיטה, וזה פירות שמיטה. אז שמואל אמר, קודם כל תיקחו כדי לא להעליב אותם. קודם כל ניקח את זה. אחר כך דנו, ביניהם, האם הם יכולים לאכול את התפוחים האלה, או אסור לאכול אותם. מה נפסקו, מה הם החליטו, פסקו שם, אינני יודע. בכל אופן, אני יודע שזה היה הנושא האחרון, ההלכתי שהם דנו לפני שהם עלו לקרב. כש... הם עלו, נלחמו בנפח ביום השני של המלחמה, ביום ראשון, בשתיים, זה, הם עלו שם על מערב, והטנק נדלק. אנחנו שלושה שבועות לא ידענו שום דבר מה קורה עם שמואל, אבל אנחנו ידענו שמועה שהטנק, ששמואל נפגע ביום ראשון, שגר פצוע שוכב ברמב״ם, ואת שמואל, שמואל יצא מהטנק ונלחם בטנק אחר, כי ראו, מישהו ראה אותו ביום רביעי. אז אנחנו נשחיקינו ושמענו, לא שמענו שום דבר. אני ביקשתי חופש מהצבא, נתנו לי חופש כמה ימים, ללכת לראות אם אני יכול למצוא משהו, לדעת מה קורה. כיוון ש... הלכתי לחפש אותו. נקודת המוצא הראשונה הייתה לי של שגר, על אף עבודה שידעתי, השמועה אמרה ששגר נפגע ביום ראשון, אבל ראו אותו כבר ביום, מישהו ראה אותו ביום רביעי. כיוון שמישהו ראה אותו ביום רביעי, אז אין טעם מה לחפש אצל שגר, כי אצל שגר נפגע ביום ראשון, וביום ראשון הוא כבר היה בבית חולים. בכל אופן, כיוון שלא היה לי שום קצה חוט אחר, החלטתי, אני אתחיל לחפש לשגר. נסעתי לשגר, שגר שכב בבית חולים רמב״ם. כשהגעתי לבית חולים רמב״ם, הראשון שפגשתי שם זה היה חבר על כיסא גלגלים, אחד מהחטיבה, שהוא ראה אותי ואמר לי, איך שהוא ראה אותי, אמר לי, שמואל נהרג. כששמעתי זה, אמרתי, מה זה אומר השמואל נהרג? ניגשתי, הלכתי לדבר עם שגר, נכנסתי לשגר, שגר היה שרוף במצב מאוד קשה, שרוף ב-80% אולי, ושאלתי אותו מה היה, אז הוא סיפר לי שכשהטנק קיבל פגיעה, אז הוא איבד את ההכרה. בשלב מאוחר הוא הרגיש מהחום הוא התעורר. הוא היה בתענק. שמואל היה, שגר היה הנהג. הם היו שלושת אנשי הצוות היו, שגר היה הנהג, שמואל היה טנק השאר, ושי הולץ היה תותחן. ושי ושמואל שלושה שבועות לא שמענו. אז שגר סיפר לי כך, הטנק קיבל פגיעה, הוא איבד את ההכרה, לאחר שאיבד את ההכרה, הוא התעורר, מצא את עצמו בתוך
בתוך תא הנהג, עם בקושי רב, עם פטיש 5 קילו, הצליח לחלץ את עצמו מתא הנהג. כשיצא החוצה, הטנק בער בגובה של 3 קומות אש, ראתה שם. הוא התגלגל על הרצפה, ואיכשהו הצליח לחלץ את עצמו. וחילצו אותו והביאו אותו לרמב״ם. ובמשך כל הזמן שהוא היה שם, אז תמיד הוא שאל, מה עם שמואל? מה עם שמואל? אז אמרו לו, כדי לעודד אותו, אמרו לו, שמואל כנראה יצא מהטנק והלך להילחם בטנק אחר. אז התשובה שלה הייתה, לא יכול להיות ששמואל היה יוצא מהטנק, הוא יוצא מהטנק ומשאיר אותי שם. אבל בכל אופן, הסיפור הזה, שניסו לעודד את שגר ואמרו לו ששמואל יצא מהטנק, יצא הסיפור שלא רק יצא מהטנק, כבר מישהו ראה אותו ביום רביעי. בכל אופן, שאלתי את שגר, מה אתה יודע, מה היה? זאת אומרת, כשהם הצטוותו, שלושתם הצטוותו במחנה יפתח, אחרי שעלו לקרב, אז הטנק קיבל פגיעה והמתק והוא לא יודע, הוא יצא החוצה, הוא ראה שהטנק בוער. שאלתי אותו, מי היה המתק? אמר לי את שמו דוד, אמרתי לו, מה אתה יודע עוד עליו? בעבר לזה הוא לא ידע, נתן לי את הפרטים הנוספים שלו. חזרתי ונסעתי לנפח. ובאתי למיקי מאירוביץ' ואמרתי לו, מי זה מיקי מאירוביץ'? ניגשתי לקשלח מיקי מאירוביץ' ואמרתי לו, שגר אמר שדוד זה היה מתק, הייתי רוצה לדעת מה קרה למתק, הוא חי, לא חי, מה ידוע לכם? אז אמר לי מיקי מאירוביץ', ידוע לי שהמתק נפגע והוא מאושפז בבית חולים בנהריה. אוקיי, נסעתי לנהריה לחפש את המתק. באתי לנהריה, מחפשים אותו שם, אין חייל כזה, אין פצוע בשם הזה, בשמו של המתק, לא קיים. אמרתי, נבקש שתבדקו מתחילת המלחמה עד היום, אם היה חייל או חלל או מישהו בשם הזה שידוע לכם. אז התשובה הייתה, לא היה, מתחילת המלחמה עד היום, לא היה אדם בשם הזה כאן. לא היה. כששמעתי דבר הזה, חזרתי בחזרה לנפח. הגשתי עוד פעם למיקי. לנפתח או לנפח? לנפח. הקשלח ישב בנפח. בעליקה. אוקיי. ניגשתי למיקי, לקשלח, אמרתי לו, מה ידוע לך על ה... זה אומר לו, נמצא בנהריה. אמרתי לו, בנהריה אין, לא היה ולא נמצא, וגם בעבר לא היה. אני רוצה שתגיד לי, איפה נמצא? אומר לי, תדע, מחר אני אשלח את הקצינת נפגעים שלנו לחפש אותו בנהריה. אמרתי לו, תראה. אני עכשיו רוצה שתגיד לי את הפרטים שלו, איפה הוא גר. יש לו משפחה, הם בוודאי, אולי אתם לא יודעים, אולי הם כן יודעים איפה, מה קרה איתו ואיפה הוא נמצא. התשובה שלו הייתה, אני לא רשאי למסור לאזרח פרטים אישיים של חייל. אמרתי לו, אוקיי, אם זה ככה, התיישבתי לו על השולחן, ואמרתי לו, עכשיו אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה חייב לתת לי אחת משתי התשובות, תבחר. או להגיד לי איפה נמצא אח שלי, או לתת לי את הפרטים האישיים, איפה הוא גר, אותו המתק גר. הוא ראה שאני מתעקש והוא לא השתחרר ממני בלי לתת לי את הפרטים, אז הוא אמר לי שהוא גר בכפר סבא, נתן לי את הכתובת, נסעתי לכפר סבא. בכפר סבא הגעתי לדירה שלו בכפר סבא, אין אף אחד בבית, נקשתי הדלת של השכן, השכן אומר לי שם שמה שהוא יודע, המתק נפצע, הוא לא יודע מה מצבו, בכל אופן אשתו עובדת אחות בבית חולים מאיר. נסעתי לבית חולים מאיר, מצאתי את אשתו, שאלתי אותה מה עם בעלך, אז היא אומרת לי, הוא נפצע קל, נמצא בהבראה
בבית הבראה של השריון באשקלון. ומה הוא מספר, מה קרה? הוא אומר, הטנק שלו נפגע במלחמה, בקרב, ושלושת אנשי הצוות נשרפו. אמרתי לה, את בטוחה? את יודעת שהוא אמר שהם נשרפו, הוא ראה אותם? אז היא אומרת, הוא לא יודע, הוא אמר שהם נשרפו. אמרת לה, תשמעי, אני דיברתי אתמול עם אחד מאנשי הצוות הזה, אז אני כנראה שלא כולם נשרפו. אז היא נבהלה, לא יכול להיות, אני לא יודעת באמת מי אתה, מה אתה מחפש, למה אתה שואל? כיוון שאני הלכתי מדהים בתחילה, היא חשבה שזה תחקיר צבאי, רק אחר כך הבינה שזה משהו פרטי, ואז אמרה, אני לא יודעת, זה מה שהוא אמר, אני באמת לא יודעת, אולי כן חי, אני באמת לא יודעת. אז נסעתי לאשקלון, לפגוש את המתק. פגשתי אותו, אז הוא, אותו סיפור חוזר, עלינו לעמדה. הוא גם אומר ככה, כשעלינו לעמדה, ראיתי אחד לפניי נפגע, השני אחריי נפגע, הבנתי שזה התור שלי להיפגע. בכל אופן, עלה. אני לא יודע אם זה גבורה או טיפשות. בכל אופן, הוא עלה. וקיבלו, נפגעו, אומר, הטנק נפגע, וכל אנשי הצוות נשרפו. אותו סיפור כמו שעם אשתו, אמרתי לו, אתה בטוח שכולם נשרפו? אומר, ודאי, כולם נשרפו. אמרתי לו, תשמע, אני אתמול דיברתי עם אחד מהאנשי הצוות. אז עוד פעם אותה שאלה, מי אתה, מה אתה מחפש? אז אמרתי לו שאני אח של אחד מאנשי הצוות, אז הוא כבר, זה אומר, אני לא יודע, באמת, אני חייב, מחר אני נוסע לחיפה, לרמב״ם, לדבר עם הנהג. והוא מספר שהוא לפני כן, הוא לא הכיר את אנשי הצוות, אלא היה לו קשר איתה, צוותו אותו באופן מקרי, וזה הקשר, הוא לא היה לו קשר איתם, ובזה הוא לא יודע מה קרה להם. מי היה מפקד הכוח? הוא לא אמר שמפקד הכוח, אבל לדעתי, אני חושב מקריאה שלי, של עכשווית, אני חושב שזה הרן. ככה אני חושב, אבל זה לא יודע מי היה מפקד הכוח. אחרי שיצאתי מהסיפור הזה של הנתק, הבנתי שהסיפור כבר לא כל כך פשוט, אז חשבתי שאני אסע לרבנות. זה היום חמישי בצהריים, אסע לרבנות, אולי הם ידעו משהו. נמצאים כבר שלושה שבועות אחרי המלחמה. אחרי המלחמה, אחרי שהוא נהרג בעצם. כן. ובעצם לא קיבלתם שום הודעה. שום דבר, שום דבר. וכל מה שאתה עושה כאן זה בעצם יוזמה פרטית שלך לחפש את האח שלך. כן, לא יודע שום דבר, אף אחד לא יודע שום דבר. אז אני נסעתי, חשבתי נסעתי לרבנות, הרבנות אמרו, אין לנו שום מידע, לא ידוע, אבל תבוא מחר, צריך להגיע מישהו מהרבנות, מפיקוד צפון, זה יום שישי. זה היום חמישי, אמרתי, בכל אופן, אני אסע, הלכתי לחפש, היה, הראו תמונות של שבויים בסוריה. חשבתי, אולי הוא שבוי, זה לא, עדיין לא יודעים שום דבר. הלכתי לראות את התמונות של השבויים, וכמובן שלא ראיתי, מה שכן מעניין שמצאתי שם מי שהיה מדריך שלו, של שמואל, בישיבה תיכונית, שהוא שמע ששמואל נעדר, אז הוא נסע באופן יוזמה פרטית להסתכל על השבויים, את התמונות שראו בשבויים, ושם פגשתי אותו שם גם כן. בכל אופן, מהשבויים ראיתי שלא ראיתי, לא ראיתי שום תמונה שאני יכול לזהות מהשבויים וזה, ולמחרת ביום שישי חזרתי עוד פעם לרבנות, אמרו לי שאותו רב צבאי שהגיע מזה נמצא אצל סגן הרב הראשי, ותחכה עד שהוא יצא. כשהוא יצא זה אחר כך קראו לי, אמרו לי, הוא הגיע עם זה, היה עם אצל סגן הרב הראשי, והם אישרו, אכן שמואל נפל. אבל אתה לא רשאי להודיע את זה, צריך להודיע את זה קצין העיר של נתניה. אז תודיעו לו ש... אתה לא... לא, תחכה עד שהוא יגיע. אמרתי, אני מבקש שהוא לא ייכנס עד שאני אגיע לקדימה גם כן, יחד עם הבעל של אחותי שהוא היה רופא. אני רוצה, ההורים שלי כבר היו אנשים מבוגרים, אני הייתי ביקשתי שהוא יבוא, כשהוא יהיה נוכח שם, וגם כן הלך, ביקשנו מהרב של קדימה שגם כן יבוא יחד עם קצין העיר. אז אני הגענו,
אני חיכיתי באוטו של גיסי, לא נכנסתי, ומי שנכנס קצין העיר, והגיס שלי, ונכנס עם הרב, נכנסו, והייתה מין, זה היה רגע, אני לא יכולתי לעמוד ברגע הזה, שסיפרו את זה להורים שלי. אבל אני יודע שאבא שלי אחר כך אמר שירדה לו מן הלב, אין שמחה כהתרת הספקות. זאת אומרת, ברגע שהוא כבר ידע, זה, הקלה מסוימת חלה ברגע שהתברר לו שאכן הוא חלל, לא שהוא שמח מזה, אבל זה הייתה המתח של שלושת השבועות האלה, שלא ידעו מה קורה ואיפה, זה היה קשה מנסו, שלושת השבועות האלה של הלחץ, של חוסר ודאות, חוסר הידיעה, מה קורה. אבא שלי, בכל אופן, היה יהודי תלמיד חכם שלמד ישיבה, זה הוא קיבל על עצמו את הדין, קיבל את קבלת הדין, ידע, זה מה שהקדוש ברוך הוא גזר, והייתה לו קבלת הדין, שאכן זה מה שנגזר. לאמא זה היה יותר קשה, היא לא הייתה, היה לה קשה מאוד לקבל את זה, והיה אצלם, כל השנים אפשר להגיד, הם האריכו ימים, תמיד היה עצבות בבית. הזמן היחיד שהם היו מרשים לעצמם להוריד את המעטה של האבל, זה היה רק כשבאו נכדים. חוץ מזה, תמיד הם היו במצב כזה, מצב, תמיד זכרו את זה, תמיד זה היה במודעות שלהם ששמואל נפל. הם כתבו ספר תורה על שמו, הכניסו אותו בקדימה, אז כשהכניסו את הספר תורה וספר תורה מכניסים אותו עם חופה, אז אמא אמרה שזה החופה, במקום החופה ששמואל היה צריך לעשות, עשינו פה את עשינו את החופה הזאת. כל שנה עושים את עצרת הנצחה ביער שיפון. אז כהורים שלי, כשעדיין היה להם בכוחות, הם הקפידו והיו נוסעים כל שנה לעצרת הזאת. על אף העובדה שזה נסיעה מקדימה להר שיפון, זה נסיעה לא קלה, אבל נסעו, הקפידו על זה. אני בתחילת אולי לא כל כך נסעתי איתם, אבל ברגע שהם הפסיקו לנסוע, אז אני התחלתי להקפיד על הנושא הזה, אני מעט מאוד שנים נעדרתי, וגם משם אנחנו מביאים את הילדים, את הנכדים, וכולם מכירים את המקום הזה. הורים שלי עשו הנצחה, כפי שאמרתי קודם, עשו הנצחה, הם הכניסו ספר תורה לעילוי נשמתו. אנחנו בכל אופן, במשך השנים, עשינו כמה פעמים עצרות זיכרון, עצרת זיכרון ראשונה הייתה בקדימה, במלות ה-30. כשהיה 30 לנפילתו, עשו נצרת זיכרון בקדימה, היה מאוד, מאוד, מאוד מרגש, מאוד, זה היה חי, זה היה קשה מאוד. אחר כך, כש-20 שנה לנפילתו, אני עשיתי, פה בבני ברק, עשינו, בבית כנסת של בוגרי ישיבות ההסדר, עשינו ערב הנצחה לזכרו. ובאו חברים וסיפרו ודיברו עליו. כשהיה 30 שנה, אז אני הקמתי את החדר, 30 שנה לנפילתו, הקמתי את החדר ההנצחה הזה. כשהיה 40 שנה, שנה לפני, אנחנו כל שנה עולים לירושלים פעמיים בשנה. פעם אחת בערב, ביום הזיכרון שלו, בי' א' תשרי, ופעם אחת בערב יום, יום עצמאות. ישנם חברים של שמואל, שעד היום מקפידים לבוא כל שנה באותם יומיים בשנה, פעם בערב יום כיפור, במוצאי יום כיפור, ביום י"א תשרי וביום הזיכרון של חיילי צה"ל. אחד מהם זה הרב יאיר דרייפוס. הוא היום ראש ישיבה ראש ישיבה באפרת. הוא היה שותף לראשות הישיבה בתחילה עם שגר, אבל אחר כך שגר נפטר, אז הוא מנהל את הישיבה לבד. הרב יאיר דרייפוס כל שנה עולה
פעמיים בשנה. הוא היה חבר של חדר של שמואל, והוא זוכר, ויש לו הרבה סיפורים משמואל, והוא כל שנה פעמיים ועולה לזה. כשהיה שנה, שנה וחצי לפני 40 שנה, אז דיברנו על זה עוד מעט 40 שנה, מה עושים? צריך לציין משהו אחר, משהו מיוחד. מה נעשה? הזכרה זה נשאר, זה... סיכמנו שאנחנו עושים ספר. ונוציא ספר לזכרו, בעולות של... נעשה הזכרה, ונוציא ספר לזכרו של שמואל. והספר הזה יכלול שני חלקים. חלק אחד זה קורותיו, סיפורים עליו, וחלק השני יהיה דברי תורה של אנשים שהיו אז בזמנו צעירים, אבל היום אלה שהמשיכו וחברים, אלה אנשים שנתקל בהם במהלך החיים שלו, וכולם יכתבו על נושא ששמו יום הכיפורים. זאת אומרת, אז עשינו ספר, הספר נקרא באי באש, באי באש, על שם שמואל אורלן. מדוע שם באי באש? באי באש, שמואל הלך למלחמה, למחרת יום כיפור. ביום כיפור אנחנו אומרים, אבינו מלכי נשא למען באי באש ובמים, למען קדוש שמך. ולמחרת הוא קיים בגופו את מה שכתוב באי באש. באש, ראשי תיבות, שמואל אורלן. אורלן שמואל. אנחנו עשינו את הספר הזה, יש פה דבר מעניין. כשכתבנו את זה, הכל היה מוכן, לא היה לנו שם. לא היה שם לספר. אז החלטנו, דיברתי עם כל מיני חברים שהיו קשורים לנושא, דיברתי עם יצחק הלוי ועוד, ויאיר דרייפוס, וישבנו, חשבנו מה, איך נקרא לשם. דיברתי ביום חמישי-שישי עם יצחק הלוי, טוב, בשבת באה לי הברקה באי באש. כבר לא התקשרתי במוצאי שבת ליאיר דרייפוס, אמרתי לו, באי באש, אמר לי, זהו, זה השם. טוב, כבר לא דיברתי עם יצחק הלוי. ביום ראשון התקשר ליצחק הלוי ואומר לי, באי באש. אז עכשיו, היום יש, גם לי יש בן שנושא את שמו. לאחיות שלי יש, לאחת האחיות שיש בן שקוראים שמואל ובת שקוראים שולמית על שמו. לאחיות היותר מבוגרות שכבר לא ילדו אחרי התקופה, אז יש נכדים שנושאים את שמו. לי יש גם בן שנושא את שמו, קוראים לו שמואל, שמואל ישי. ישי זה ראשי תיבות של השם יוד, ישי מורכב יוד, יוד ושין. יוד, יוד זה שם השם. שהשם ישמור על שמואל. ואנחנו... כל השמואלים החדשים. עליו ועל כל השמואל החדשים, על כל השמואלים, כן. ואנחנו קוראים לו, שמו שמואל ישי, בצבא קראו לו שמואל ישי, כי בצבא קוראים תמיד בשם הראשון, אבל אנחנו קוראים לו ישי. הבן שלי, שמואל ישי, שנקרא על שמו של שמואל, למד בישיבת ההסדר בירוחם. בזמן שהוא התגייס, אז הוא קודם כל כמובן שהוא בחר ללכת לשרת בשריון, חייב לשרת בשריון. ולפני שהוא התגייס, חשבתי מה אני יכול לברך אותו ולאחל לו לפני שהוא יוצא לזה. אז הזכרתי סיפור, סיפרתי הסיפור כזה. כשלמדתי באוניברסיטה, שמואל למד אז בישיבה, ואני למדתי באוניברסיטה, למדתי הנדסה. ערב אחד הוא חזר, ביום חמישי בלילה חזר מהישיבה ומצא אותי מתכונן לאיזשהו בחינה. ואז אמרתי לו, תשמע, הסיפור הזה נגמר, אני לא מסוגל יותר, אני מרים ידיים. לא יכול יותר, מספיק. אז אמר לי, שמואל, תשמע, אני אספר לך סיפור. כשהייתי בגדוד 50, אז היינו באיזשהו מסע, היה גשם, מסע. קשה מאוד, חיילים נפלו כמו אחד אחרי השני נפלו שם. ואז בשלב מסוים אני החלטתי, אם הממם יש לו כוח ומסוגל להרים רגל וללכת, גם אני עושה את זה. אין דבר כזה, אין דבר כזה שלא אי אפשר. אם הוא יכול, גם אני יכול. אמר את זה ויצא.
ניגשתי לבחינה, וברוך השם, אני גמרתי הנדסה, ולא גמרתי את זה לפני... ואז אמרתי לישי, אני רוצה שתיקח לך את הסיפור הזה. אין דבר כזה בצבא, אי אפשר. הכל אפשר. ואז הוא הלך באמת, התגייס עם הסיפור הזה, הוא יצא לשריון, והוא חזר משם, הוא שירת שם בתור מימים, עשה קורס קצינים, והיה מימים של מרכבה 4, זה היה בזמן שעשו את ההסבה למרכבה 4, אז הוא עשה, היה חייל, הקצינים הראשונים שעשו הסבה למרכבה 4. בשלב, בסיום הקקש, דרשו מכל צוער, קצין בעתיד, שיעשה, יתאר איזשהו קרב, שהוא קרא באיזשהו ספרות מקצועית, צבאית, כדי לתאר, הייתה דרישה, אז הוא כמובן בחר, הוא כתב את הספר של אורי אור, אל האחים שלי, על המלחמה, על הקרבות של זה. זה היה המורשה שלהם. גם כל הילדים שלי זוכרים ויודעים, הם הכירו, שיש דבר כזה, מהלך החיים, השנה, יש נסיעה לירושלים פעמיים בשנה, ועוד פעם אחת נוסעים להר שיפון. זה היה אצלהם חלק מהחיים, חלק טבעי מהחינוך שלהם. כשחן, אחת הבנות שלי, הייתה הדריכה בתגלית. זה... אמריקאים, צעירים אמריקאים שבאים פה להכיר את הארץ, היא דאגה לכך שהסיור, שאלה שתחת החינוך שלה, אלה שבקבוצה שהיא מדריכה, חייבים לעבור דרך האנדרטה בהר שיפון, ושם לספר את הסיפור של שמואל. הבת הצעירה שלי, היא עובדת ברואים רחוק. רואים רחוק זה תוכנית של הצבא ללמד לגייס אוטיסטים לשירות צבאי. היא קלינאית תקשורת והיא עובדת עם זה. עכשיו כשעושים להם כל מיני סיורים, סיורי מורשת, אז הם נסעו עברו דרך הר שיפון, דרך אנדרטה בזה. אז היא כמובן קמה ודיברה שמה, וסיפרה על הדוד שלה, שיש לה קשר למקום הזה, וגם היא סיפרה את הסיפור שאני אמרתי לישי לפני שהוא התגייס, היא אמרה להם, זה המסר שאתם צריכים לדעת, הכל אפשרי. זה המסר שאפשר להנחיל לאחרים. אנחנו הוצאנו את הספר, ולא בשביל המשפחה. המשפחה כולם מכירים את הסיפורים, כולם יודעים. כי אנחנו רצינו לעשות פה, להנחיל גם לאחרים שלא הכירו אותו, שידעו שהיה דבר כזה, בחור, תלמיד חכם, מופלג, וחייל, חייל גם כן חייל טוב, ולצערנו הוא לא המשיך, הוא נפל בקרב. כששמואל היה בטירונות, הוא היה חייל טוב, וגם אנשים אוהבים אותו והתייעצו בו, התייעצו איתו. יום אחד, הם היו במסלול הפרט, באולגה. חבר שלו, חזרו למחנה, מהשדה, חזרו למחנה, החבר שלו מספר לו, אני שכחתי את הרובה שם. מה עושים? ללכת להגיד למתק, לסמל, אין לי את הרובה, זה לא הכי נעים. מה עושים? שמואל אומר לו, בוא, אנחנו עכשיו רצים לשם, חוזרים ונפתור את הבעיה. שמואל לקח אותו, רצו לאולגה, ממחנה 80 רצו לאולגה, חזרו עם הרובה, אף אחד לא ידע מזה. מה היה קורה לחייל הזה אם הוא היה רק... היו מציקים לו עד, חוץ מכלא, היו מציקים לו כל הטירונות על זה. וככה הסיפור נגמר, ואותו בחור גם ידע אל מי לפנות, איך לפתור את הבעיה, והבעיה נפתרה,
אולי זה לא בדרך צבאית, אבל בדרך אנושית. יש פה דבר נוסף שאני שמעתי את זה מרב אהרון אייזנטל. אהרון אייזנטל הוא היה גם כן אחד מה... אחד מהבוגרי ישיבות, בוגר בקרם ביבנה, שהיה עם שמואל ביחד בצמאפ, בסבא. אבל אייזנטל היה יותר, כמה שנים יותר צעיר משמואל. אז הוא פה, כשהוא כתבנו את הספר, אז הוא ספר ככה. דרכנו נפגשו בשירות הצבאי. כשהוחלט להסב את בני ישיבות ההסדר מתחיל שריון, רגלים לשריון, מסגרת ישיבות ההסדר הייתה מסגרת ישיבות ההסדר הייתה באותה מימים מצומצמת. לפיכך גייסו את כולם, את אלה שרק עברו את פרק הטירונות, וגם את אלה שכבר סיימו את האימון המתקדם בצנחנים, בני שיעור ב' עם בני שיעור ד'. המצאותם של בחורים ותיקים, מהם בעלי ההלכה, נתנה אותותיה באווירה ששררה בכל מקום שהיינו בו. את הטון נתנו שמואל וחבריו. הנה תמונה שזכורה לי מראשית הקורס. כשהיינו במחנה נתן, המפקדים הקציבו לנו זמן מצומצם לתפילת שחרית. מיד כשהתפילה הסתיימה, החלה נהירה מזורזת אל פתח בית הכנסת. לפתע נשמעה חבטה עזה על הבימה. שמואל עמד ירעים בקולו, אף אחד לא יוצא. התנועה פסקה, ושמואל המשיך. מכאן ואילך לא עוזבים לבית המקדש, בית הכנסת, לפני שאנחנו לומדים שתי הלכות בכל יום. ובפנותו אל הצעירים שאימת המפקדים הייתה עליהם, אמר במעין תוכחה, אל תהיו מבוהלים כל כך. אנחנו בני ישיבות, לפיכך נתפעל כראוי ולא בחיפזון, ונשמור על דמותינו הרוחנית. ומיד החל ללמד דבר הלכה. היו שם באותה מעמד כ-80 בחורים, ודבריו התקבלו ללא ערעור. אכן היו בחבורה הזו בני עלייה רבים, ושמואל היה ממנהיגי הטבעיים. זה... סיפור של מנהיגות. כן. גם מנהיגות, וגם לא לפחד. הנושא שאמרתי עם הרס"ר, שהיה, שהוא לא... האמת שלי, אז הוא ידע לעמוד על שלו. אוקיי, קדימה תתחיל.